שלום, כאן בני פופקו. אני רוצה להמשיך עם הסבר על וקטורים, והפעם בואו נדבר על פעולות חשבון בוקטורים. אז ראשית, שוויון. מתי אנחנו אומרים שוקטור U שווה לוקטור V? מבחינה גיאומטרית, כשהאורכים וגם הכיוונים שווים. כלומר, אם יש לי כאן וקטור שיוצא מהנקודה הזאת לכיוון הזה, ויש לי כאן וקטור אחר שיוצא מהנקודה הזאת באותו כיוון ובאותו גודל, אז וקטור U שווה לוקטור V. עכשיו, מבחינה אלגברית, אם נתון שוקטור U מורכב משני מספרים X1, Y1, וקטור V מורכב משני מספרים X2, Y2, אז וקטור U שווה לוקטור V כאשר X1 שווה ל-X2 ו-Y1 שווה ל-Y2. עד כאן על שוויון. עכשיו בואו נדבר על ערך מוחלט. מה זה ערך מוחלט? ראשית, מסמנים ערך מוחלט כמו שאתם מסמנים על מספרים רגילים. במספרים רגילים ערך מוחלט הופך מספר שלילי לחיובי, ומספר חיובי הוא משאיר כחיובי. מה עושה ערך מוחלט לוקטור? בעצם הוא נותן לנו סקלר, כלומר מהווקטור יוצא סקלר, פשוט מספר. אם לוקטור יש גם גודל וגם כיוון, כשאנחנו לוקחים ערך מוחלט נשאר לנו רק גודל. והגודל הזה הוא האורך של הוקטור. כלומר, אם יש לי כאן וקטור שהוא נגיד באורך 4 ובזווית מסוימת, אז הערך מוחלט של V יהיה שווה ל-4. עכשיו, מה זה הערך המוחלט מבחינה אלגברית? אם הוקטור U מורכב במספרים X פסיק Y, אז הערך המוחלט של U הוא שורש של X בריבוע ועוד Y בריבוע, כמו במשפט פיתגורס. הדוגמאות שאני מביא פה הם כולם על וקטורים במישור. אני לא אספר היום על וקטורים במרחב, זה בשיעור אחר. אבל אפשר להרחיב את כל הנושא הזה גם לוקטורים במרחב. בואו נדבר עכשיו על פעולת השלילה. יש לי וקטור U, איך נראה וקטור מינוס U? כלומר, אם יש לי את הנקודה A ויש לי את הנקודה B ויש לי את הוקטור שמוביל מ-A ל-B, ואותו אנחנו מסמנים A, B וחץ מ-A ל-B, זה שווה למינוס של הוקטור מ-B ל-A. כלומר, פעולת השלילה נותנת לנו וקטור, אנחנו מקבלים וקטור שהוא באותו אורך כמו הוקטור המקורי, אבל בכיוון ההפוך. כלומר, לצורך העניין, ואני אצייר את זה קצת הצידה, הוקטור השלילי יראה באותו אורך, אבל בכיוון ההפוך. מבחינה אלגברית, אם הוקטור U מורכב מהרכיבים X פסיק Y, הוקטור מינוס U מורכב מהרכיבים מינוס X פסיק מינוס Y. בואו נדבר עכשיו על כפל של וקטור בסקלר. אם נתון לי וקטור V, שהוא שווה לסקלר A כפול הוקטור U, מה אנחנו מקבלים? מבחינה גיאומטרית נקבל וקטור שהאורך שלו שונה, אבל הכיוון שווה לוקטור המקורי. כלומר, אם יש לי כאן וקטור U שהוא באורך מסוים, ונגיד ש-V שווה ל-3 כפול U, 3 כפול U, אז הוקטור U יראה כך, פי 3 אורך. כלומר, אם זה הוקטור, אם זה הוקטור U, הוקטור V יראה כך, הוא באותו כיוון מבחינה גיאומטרית, אבל פי 3 האורך. כלומר, כשאנחנו מכפילים וקטור בסקלר, אנחנו מקבלים וקטור אחר. מבחינה אלגברית, אם הוקטור U יש לו את הרכיבים X פסיק Y, הוקטור V שהוא שווה ל-A כפול U, הרכיבים שלו הם A כפול X
פסיק a כפול y. עכשיו בואו נדבר על חיבור של וקטורים. נניח שאני רוצה לכתוב וקטור w שווה לווקטור u פלוס הווקטור v. אז נניח שיש לי כאן וקטור u ויש לי כאן וקטור v. הווקטור w, אם אני רוצה לחבר את u ועוד v ביחד, אני יכול לצייר אותם אחד אחרי השני. כלומר, אני אוסיף מהנקודה של הסיום של u, אני אוסיף וקטור שהוא שווה לווקטור v, כלומר באותו גודל ובאותו כיוון, והווקטור החדש מההתחלה של הווקטור u. רגע, הקו יוצא פה קצת עקום, שנייה אחת. בואו ננסה לעשות את זה בצורה יותר מדויקת. או רגע, נוסיף פה ממש חץ למעשה. ונרחיב פה קצת את הקו שנראה מה קורה פה. הוקטור התחלת זה הוקטור W שהוא שווה ל-U ועוד V. כלומר, חיברתי את הראשית של הוקטור U עם, החלק, עם הסוף של הוקטור V, ראש לזנב. אחרי הראש של הוקטור U אני מביא את הזנב של הוקטור V ומצייר משם את כל הוקטור V, וכל המרחק מההתחלה לפה ועד הסוף כאן זה הוקטור W. מבחינה אלגברית, אם U שווה ל-X1 פסיק Y1 ו-V שווה ל-X2 פסיק Y2, אז W, בואו נחזור רגע לעת, W שהוא שווה ל-U ועוד V, רכיב ה-X שלו זה X1 ועוד X2, ורכיב ה-Y שלו זה Y1 ועוד Y2. אז זה חיבור של וקטורים. איך נעשה חיסור של וקטורים? נניח שיש לנו וקטור U, ויש לנו וקטור v. כדי לעשות u פחות v, w שווה u פחות v, מה שנעשה, ניקח את הוקטור u ונוסיף לו מבחינה גיאומטרית את הוקטור מינוס v. כלומר, אם זה u והחץ הוא לכאן, ואם זה v והחץ הוא לכאן, הוקטור מינוס v יראה ככה, מינוס v, כאשר החץ הוא לכאן. אז הנקודה שבה סיימנו עם הוקטור, עם הוקטור u, נוסיף לו את מינוס v עם החץ לכאן, רגע, ונחבר את הראש, את הראש, הזנב של האחד, הזנב של השני, וזה הווקטור W, מה שיצא כאן. בוא נעשה שוב בגדול יותר. זה הווקטור U. זה הווקטור V. אז אני עכשיו הולך מכאן בכיוון ההפוך. ומההתחלה של U לסוף של V זה W, מכאן לכאן. אוקיי? כלומר, כדי לחסר שני וקטורים, אני מוסיף לראש הוקטור האחד את המינוס של הוקטור השני. מבחינה אלגברית, אם U שווה ל-X1 פסיק Y1, ואם V שווה ל-X2 פסיק Y2, U מינוס V זה הוקטור, ואמרנו שזה הוקטור W, שהרכיב ה-X שלו זה X1 מינוס X2, ורכיב ה-Y שלו זה Y1 מינוס Y2. אני חושב שזה הכל הפעם, כן. אני מקווה שזה עוזר, ואם לא, אני אשמח לקבל שאלות.